זה אני בן 15. היה לי אז כסח מטורף עם ההורים. אני בהתחלה לא ניבלתי. אני הייתי עם ראש על הכתפיים, הייתה לי תוכנית מאוד ברורה. החלטתי לגור אצל השכנים. זה היה בלוק רגיל כזה, בניין קומות, והמקלט שלהם היה פתוח. התוכנית שלי הייתה לעבוד, לחסוך כסף, להשכיר דירה. המשכתי ללכת לבית ספר כרגיל, מצאתי עבודה. סוף החודש באתי לבעל הפיצריה לקבל משכורת, הוא עושה לי מחר. מה מחר? ככה כל יום, הוא אומר לי מחר. והוא ידע טוב מאוד שאין לי בית. אני תמיד הייתי מוזנח, אותם בגדים, הייתי ילד שקט כזה, עצוב, וכל יום הוא אומר לי מחר. הגיע חורף ובמקלט היה קפוא, לא הייתה לי לא סמיכה, לא מיטה, לא תנור, מקלחת, כלום. החלטתי לעזוב, תפסתי טרמפים מחיפה לתל אביב, אבל זה כל הזמן חזר על עצמו. או שלא הסכימו להעסיק אותי כי אני קטין, ואין לי אישור הורים לעבוד, או שהם מעסיקים אותי ולא משלמים לי בכלל. או לא משלמים לי טוב ומתנהגים אליי חרא. אשכרה ניצלו אותי כי אני ילד. יום אחד קלטתי שעברה כבר שנה, ככה עם כל השיטוטים שלי בכל הארץ, מהצפון ועד הדרום, עלק ישן בגינות ציבוריות, תחנות מרכזיות, קניונים, שירותים ציבוריים, כל מקום ציבורי. אני בן 16, עברה שנה, ואני עדיין לא היה לי כסף, לא הצלחתי לחסוך, ולא יכולתי להשכיר שום דירה. זה אומנם לא הסיפור האישי שלי, אבל זה מקרה אמיתי שקרה לנער בן 16 שגר היום בהבית שלנו של עמותת מאמי. מעגל אנושי מציל ילדי רחוב ומתבגרים בסכנה. אז מהיום, גם אני מאמי. Rushing on my run, and I feel just like Jesus' son.